בוא נעשה את זה מהר ובצורה הכי מסודרת שיש. כל מי שאני קוראת בשם שלו, עולה על האוטובוס עם הציודים שלכם. היידה. אנרכיסטים? ביביסטים? בוגדים? משיחיים? תוקעי סכין בגב האומה? מחריבי הדמוקרטיה? אוהבי ערבים? הלאה, הלאה. גזענים, איפה? אסים וטפויחות? פריבילגים עם רולקס? בחוריות שמפגישות לצבא? ישראל הראשונה? ישראל השנייה? גיס חמישי. הלאה, חבר'ה, אנחנו עושה שלוש, התגעת!